мышей принесу, вставлю ее в колечко. Будешь гулять одна, надевай его на безымянный, конечно. А у других мужья перстеньки, рыжья, серьги из перламутра.
Girlfriends are pain, girlfriends are pain, girlfriends are pain in the ass.
פלטפורמה לכל האורך ולכל הרוחב, איזה דברים טובים הבאנו, איזה דברים טובים הבאנו השנה ועליהם בעצם להגיד תודה. אני סיימתי, אני הבטחתי לנטע שאני אאפשר שאלות, אבל לפני השאלות, מה שנקרא סיום סיומת, אז אחרי שאמרתי כל כך הרבה תודות וכבר הלשון שלי יבשה, החלטתי לנצל את המעמד לעוד דבר שלא קרה פה כבר הרבה זמן, ובעצם לתת תעודות הוקרה עם פרס לא זניח, עם פרס מאוד נחמד, לכל אחד ואחד מהיושבים פה בחדר שנזקף לזכותו פטנט.